אישה שמפחדת מתדמית של גרושה, המון פעמים אנחנו שומעים שנשים מפחדות לעזוב ולהיפרד רק מעצם התדמית, מה יחשבו עליה, אולי נכשלה, שאישה בעצם נפרדת מבעלה עם הרגישה נחותה יותר, רק מעצם יותנו חלשות יותר בעולם הזה, זו עובדה. וברגע שיש לה את התחושה הזו, היא מרגישה שהיא איבדה מהכוח שלה, זאת אומרת שהיא תעשה כל דבר רק בשביל לשמור על הבית ועל המצב ההישרדותי שלה, רק כדי שהבסיס שלה יהיה איתן, וחס וחלילה לא לומר שיש משהו מבחינת היחסת ציבור שלה, איך אנשים יתפסו אותה בחוץ, אולי אישה שנכשלה. מאוד מפחדים מהסטיגמה הזאת של אישה גרושה, אבל אם נשים את הדברים על השולחן, כל זוג שני מתגרש היום, וגם אלה שנמצאים ביחד, בוא נגיד, לא כולם במצב נעים וכיף. יש הרבה שינויים שהמין האנושי צריך לעשות בנושא זוגיות, וברגע שאישה לא מספרת לעצמה את האמת, או נמנעת מלהתגרש, רק בגלל הפחד. זאת אומרת שהיא מונעת ממנגנון שהוא בכלל לא שלה, הוא של החברה. זאת אומרת, היא קיבלה בירושה מהחברה את הרעיון שאישה גרושה היא אישה שנכשלה. אישה כזאת שנמצאת בתדמית כזו ומרגישה סביר להניח ערך עצמי מאוד נמוך, כיוון שלא עומדת על שלה ולא אומרת פאק על העולם, אני את שלי אעשה בעולם הזה, אני ראויה לאהבה, רוצה להרגיש נאהבת, המקום שלי חשוב בעולם, לא משנה מה אנשים אחרים יגידו, אני מסתמכת על החיים שלי וחיים פעם אחת. ואם אין בה את האנרגיה הזו, קודם כל היא צריכה להרוויח אנרגיה של אהבה עצמית, ואז כנראה לעשות את התהליך, אם בכלל יכול להיות שזה יביא את הזוג לחיבור, ואז רק לעשות בעצם את הצעד הבא שזה להתגרש. אנחנו לא תומכים, אנחנו חושבים שיש ואפשר, אם קיים דאבה, אפשר לחבר הכל.